בואו נכין ג'חנונים טעימים לשבת. במיקסר נשים את כל המצרכים היבשים והחומץ ונתחיל אישה. נוסיף מים בהדרגתיות ונגוש בערך 10 דקות עד שהבצק יהיה רך וגמיש. ניתן לבצק מנוחה ולאחר מכן ניצור כדורים. כסה אותם היטב בשמן וניתן מנוחה נוספת. הכל יהיה רשום למטה בתיאור הסרטון. לאחר מכן ניקח כדור ונתחיל לפתוח אותו היטב. בהתחלה הבצק יהיה קצת עקשן, אבל סבלנות, תיתנו לו להתמסר אליכם. המשיכו לפתוח עד לבצק שכפכף. פשוט למתוח ולמתוח ולמתוח. ניקח כל פינה ופשוט נמשיך למתוח אותו עד שהוא הופך לממש שקוף. לא לפחד מחורים, אין להם השפעה על התוצאה הסופית. מלכו היטב בחמה ונקפל את שני הצדדים לאמצע. נמרח בעוד קצת חמה ונגלגל. ותראו איזה יופי של ג'חנון. אני מתה על התוצאה. מכל קילו קמח יוצא בסביבות ה-12-13 ג'חנונים של 120 גרם, פחות או יותר. ותראו את התוצאה, שיהיה בתיאבון.